אתה מחפה על הקיר, על החור הזה שיש פה. ליאל, אתה מחפה על הלמעלה ועל ההמשך, ואני מחפה על הגוש חדרים הימני. אנחנו נכנסים אליו. פשוט ככה בייסיק? כן, בייסיק CQB. מה זה CQB? Close Quarter Battle. אנחנו כובשים את החדר הכי ימני, אז משם אנחנו כובשים את השאר. הכי חשוב, תקשיב. אנחנו נכנסים לבית ספר יסודי כרגע. לא, תעשה ולוג, תעשה איזה ולוג. היי חברים, אנחנו צה"ל, והיום אנחנו הולכים להיכנס ולראות חטופים. טוב, אז אנחנו הולכים להיכנס, אנחנו עושים CQB. עכשיו, מי שלא יודע, anyway... תראה, אני נראה שמיים הבסט הזה. you're so fly. מה זה משמין אותך? שמעתי משהו. אוי ואבוי, המחבלים החמודים. איזה חתיכים הם כל המחבלים הערבים? הם כאלה רד פלנקס. סליחה. הלו. הם על הגג? תחשב בנו. כן, הם ממש פה בחדר מעלה. צחקו. לא התחלנו, ראם! רימון! סוכה. שודה, ביי בום. טוב, אנחנו הולכים רחוק, יאללה. אנחנו הולכים רחוק, יאללה. ליאל בוא. ראיתי שם מישהו? יאללה, סע. ראיתי שם בחדר מישהו? מיכה, הרעיון שאתה מכסה אותי. אחי, יש שם אנשים. יש שם... לפה, בואו רגע, בואו. אוקיי, מיכה, אתה לשון, אני אחר לך. אני על המסדרון הראשי. ליאל לחפל לשם. סע. אני אחריך. תמד להעמיד. יש שם את איתן. כן, אני רואה. אוקיי. תראה, תחפל לשם. תיגענו. פגעתי? בוא לפה. זהו, אני מת, אבל פגעתי בליאל. בוא לפה, ראם, בוא לפה. מה, פגעתי בכם? לא פגעת. ליאל. אתה מת בוודאות. איך אני מת? פגעתי לך בראש? לא. ופגעתי גם באור במיכאל. איתן. לא פגעו בי. אז פגעתי בראם. ליאל, בוא לפה, תחבושת. ליאל מת, אחי. ליאל מת? ליאל אתה מת. תקשיב, אני הייתי עם נביא באמצע.